לברר באיזה אופן מותר לעשות בורר בשבת, דווקא כשהוא מורר בידו, מורר אוכל ומורר לאלתר. אלה הם שלושת התנאים שיהיו, ואז יהיה מותר לעשות בורר אוכל לאלתר ואוכל. מה הדין כשהפסולת מרובה? כשיש הרבה פסולת ויש מעט אוכל. אם אתה שואל אותי מה יותר קל לי לעשות, יותר נוח לי להוציא את הפסולת. אני רוצה לסלק את הפסולת, זה יותר קל. האם גם בזה אנחנו עדיין אומרים שהבורר פירושו לברור אוכל, זה היתר, אבל אם בורר את הפסולת עושה איסור, או שבחי גוונה הדין משתנה, יש בזה קצת מחלוקת בפסקים. בתוספות שם, במסכת שבת בדף עין ד', משמע קצת, שבבורר פסולת מתוך אוכל, כשהאוכל מרובה, אז זה אסור. אבל כשהאוכל הוא מועט והפסולת מרובה, אז אדרבה, הבורר אוכל עושה איסור. כלומר שעכשיו, הדרך ברירה בכך שבורר את הדבר המועט. ככה משמע מהתוספות. אבל מהרמב״ם לא משמע ככה. הרמב״ם סתם את דבריו וכתב, נקרא לכם את לשונו ותראו, הבורר אוכל מתוך פסולת, או שהיו לפניו שני מיני אוכלים, וברר מין ממין אחר בנפה בכברה חייו, וכלום בתמחו יפתו, וברר בידו לאכול לאתר מותר. והבורר פסולת מתוך האוכל, אפילו בידו האחת, חייו. הרמב״ם סתם את הדברים בצורה ברורה, בצורה חדה, שהבורר פסולת מתוך האוכל, חייו. והבורר אוכל מתוך הפסולת, המעשה בידו, ולאתר זה מותר. זה חילק הרמב״ם. אם האוכל מרובה, אם האוכל מועד, אם הפסולת מרובה, אם הפסולת מרובה. וגם סתמו דברי מרן בשולחן ערוך הם כדעת הרמב״ם. אז אף פי שיש מחלוקת הפוסקים בזה. וגם הטור החמיר יותר מזה. הטור בסימן שי"ט כתב שאם הפסולת מרובה והאוכל זה דבר מועד, אז לא רק שאסור לברור, אלא גם אסור לטלטל את זה. כי האוכל בטל כלפי הפסולת. יש דינים בתורה של ביטול ברוב. תמיד בתורה מה הכלל? אחרי רבים להטות, נכון? הולכים אחר הרוב. אז אם הרוב שמה זה סוג של פסולת כזה שאסור לטלטל אותו, כגון למשל קליפות של ביצים. קליפות של ביצים אסור לטלטל אותן בשבת. מכאן גם כן צריך אדם לדעת שמקלפים את הביצים של החמין, לא להניח את הקליפות של הביצים על השולחן או על השיש, על הקאונטר, במקום שאחר כך יבוא וירצה לקחת אותם משם כדי לנקות. למה? כי אם הוא מניח אותם במקום כזה, אסור לטלטל את הביצים האלה, הקליפות האלה, אסור לטלטל אותם. מדוע אסור לטלטל אותם? הם לא ראויים לכלום, לא למאכל אדם ולא למאכל בהמה. דבר שהוא ראוי למאכל אדם הוא לא מוקצה. דבר שהוא ראוי למאכל בהמה בשבת הוא גם כן לא מוקצה. לכן העצמות זה לא מוקצה. למה? ראוי למאכל בהמה. קליפות של פירות, ראוי למאכל בהמה. אז לכן זה לא מוקצה. אבל קליפות של ביצים, זה לא ראוי, לא למאכל אדם ולא למאכל הבהמה. זה מוקצה. לכן כשמקלפים את הביצים, כדאי לשים את הקליפות ישירות בפח. או יכול לשים אותה בתוך קערה, בקערה חשובה. שאז אני אומר, הקערה לא בטלה כלפי הקליפות האלה. אבל אם הוא שם את הקליפות של הביצים, למשל, בתוך צלחת פלסטיק חד פעמית, שזורק את הכל ביחד עם הקליפות, אז הצלחת בטלה לקליפות, ואז, כמו שהקליפות מוקצה, גם הצלחת יהיה מוקצה. ואסור לטלטל את זה, אסור להזיז את זה ממקומו. יש עוד פתרון, יכולים לשים ביצה אחת שלמה, ואז בצד שמים קליפות בקערה, וממילא, אגב, הביצה השלמה, יכולים לטלטל את כל הקערה, ואז שופכים את הפסולת לתוך הפח. זה אופן שמותר. אבל הטור כותב כאן, אם היה פסולת כל כך מרובה, הרי משהו, קליפות של ביצים, יש שבה, ברוך השם, 500 מתפללים, קליפו להם את הביצים, הרמה גדולה של קליפות יש שבה, והשאירו שם בתחתית של הקערה הזאת, השאירו שם איזה גרעין אחד של מאכל. אוכל הדבר המועט הזה שנשאר בתחתית שם, אומר הטור, זה בטל ברוב הקליפות שיש שם. ומכיוון שהולכים אחר הרוב, עשו לטלטל את הקערה הזאת, את הסברת הטור. כך כותב גם כבספר צידה לדרך, כך פוסקים כמה אחרונים, שיטת הבח, מאוד. אבל
דעת הרמב״ם, כמו שאנחנו רואים, לא ככה. גם מרן ושולחן ערוך לא חילק באופן הזה, וכך כותבים הפרימגדים והעגה רבה, שהולכים בדבר הזה אחר הדבר החשוב. אז כיוון שהאוכל הוא החשוב, הוא לא מתבטל כלפי הפסולת הזאת שהיא לא חשובה, הכלי לא נעשה מוקצה בעקבותיו, וגם בדיני בורר, הכלל הוא שמותר להוציא את האוכל מתוך הפסולת, אפילו כאשר הפסולת מגובה. להוציא את הפסולת מתוך האוכל יהיה אסור, אבל להוציא את האוכל מתוך הפסולת זה יהיה מותר. הדין הזה משתנה ביום טוב, שביום טוב כתוב בורר כדרכו, יש מחלוקת בביצה בין בית שמאי ובית הלל, בצלמו בורר כדרכו, שם הגמרא מבארת שאם הפסולת מגובה, אז באמת יותר נוח להוציא את הפסולת, או מוציא את הפסולת. תמיד המולכים ביום טוב על מה שנוח, אבל בשבת זה לא תלוי במה שנוח לאגם, אלא זה תלוי, הכלל נשאר כלל ברזל בשבת, שתמיד ההיתר, מהו ההיתר? בורר את האוכל. מתוך הפסולת זה הדבר המותר, ולהפך להוציא את הפסולת זה הדבר האסור. ברוך ה' לעולם.